That's how much? לא, אתה יכול לשלוח לי במייל, פשוט נגיד...
זמן טס של השם, כשאתה חושב איזה שעתיים וחצי, וכאילו תמרתי ברב, ופתאום אתה רואה שש או 12 כבר. לא עמדתי עליך שבעניין, ולא יהיה שם. לא, באמת, זה כאילו... עכשיו, בלי קשר לפון לא נכון, בעיות, יהיו בעיות, לא יהיו, כאילו לא מדבר איתך, אבל האופן שהעביר את זה, זה... כאילו, כן, זה כאילו ידע להעביר את עצמם. וגם אתם גלשתם לשעתם. אפילו יותר, אפילו קצת יותר, אפילו ברבע שעה יותר. אבל מה שלחת מפיבונאצ'י? איזה טסט? איזה טסט קייס היה לך? מה שבדי מי בין לי גם הטקסט קאפצ'י? לא, לא אורו בבי משהו. אוקיי. יש קמפוס שקרוב עליך. כן, כן, אנחנו בסך הכל היינו צוות יותר. מה נתת איזה ניקוד? מה זה לגבי הערכה של הימים? לא שמונה ימים. כאילו, היו כאלה שנתנו יותר כוחות? כן, לא, לא. אצלנו, אני אוהב את החלטנו 3, כל השאר 5, וגרשן 8. אני הייתי הכי פחות. אחר כך, אחרי שיחה, כאילו, היינו צריכים לשלוח עוד פעם, יפתח קצת טלה, אני נשארתי על 3. אתה באמת חשבת ככה או שגם... כן? כאילו, הטסט קייס, סקייפ הקייסט הזה, שאני רואה, דורש לימוד של טכנולוגיה חדשה, לעשות טסט קייס מהדברים, לא בצורה שכיום זה קיים וגם לא עובד טסט קייס. אז אני מאוד אכפת לי, אני כאילו קריאה, אני אקספט את קריאה מאוד ברור, מטריצה לבדוק, למה, כאילו, אחד או שתיים, כי הרבה פלטפורמים. Yeah.
ישבנו בבירחאוס, קיצר זה מקום הרבה הרבה יותר מושקר מבחינת יופי, מבחינת כוח. אני לא חשבתי עליו, כי אתה יודע, לא חשבתי מיינסטרים, אבל אני הגיע לשם, הייתי ממש...